חשבת אולי פעם למה? האם הנהג תמיד שוכח לפתוח את הדלת שאתה מאחורה? אולי היה גם לו יום טוב? למה? אולי טוב היה לו והוא לא רצה שכולם ירדו מהאוטובוס? אולי בעצם אנחנו אף פעם לא צריכים לרדת מהאוטובוס? אולי אנחנו בעצם האוטובוס? לאן לעלות, אבל לא תמיד נותנים לרדת. המצב קשה, אפילו הרב-קו במינוס. מרגיש כמו משה בתיבה, באמצע הנילוס. החזן הגיע בזמן לקדש את הפרוויזון. אתם יודעים... אתם יודעים למה פנייה משנה היריף? היה לו דם... עירה... המכולת של שבי קוראת לי, אולי אני אמצא שם את חברי הטוב, לו הנקר. תן ביס, הכל לטובה, המוח שלי פלייד לייס.